רוצה לך נשיקה, אפשר? איזה יפה אתה. תראה, יש נשיקה, אני רוצה גם סלדו. נשיקה גם תן רוצה לתת לך. תסתכל על אורן, ראית? תן לה נשיקה. היא רוצה שקט, תן לה. הכי יפה, הנסיכה הזו. תגיד לה הכי יפה, עכשיו אתה לאורן. רגע. ספיידר. ספיידר אינסן. זה נותן. בואי, נשב ביחד. בואי, תשבת עליי. איפה הוא?